צ'יקן ביג מק. שנים אני חופר למקדונלד ששחררו את הרוטב ביג מק לעוד מוצרים. אני קצת יותר שנים אומר להם. בבקשה בלאפה, קום תחיל הרוטב ביג מק. זה יהיה מושלם. אני מצטערת, אי אפשר. בא לי רוטב ביג מק על עוד מוצרים! סליחה, יש לי ספר כזה בבית, אני יכולה להחליף אותו ברוטב ביג מק. חמודה, אני מצטער. אתה רואה דודי אותמי? זה לא עובד, אני בכל זאת מקבלת גלידה פיצוץ. לא בדיוק עובד ככה. הפרזנטור של צ'יקן, יש לך כוח! יו, צ'יקן ביג מק. שנים אני אומרת שיעשו כזה. איזה שנים? בקושי בני 15. יש להם עדיין אפי מיל על שפתיים. תאריכו! חדש, צ'יקן ביג מק עם רוטב ביג מק האגדי. לזמן מוגבל.